הנה, בעזרת השם, השנה ההזכרה שאנחנו בדרך כלל מארגנים על ההר עצמו, דהיינו ההר שכמעט היה קרב שם וצמוד נפלו כמה חיילים, זכרונם לברכה, במלחמת יום הכיפורים. אז היום היינו באמת במשך כל שנה בשנה אנחנו היינו מגיעים שם, ומקווה בעזרת השם בשנה הבאה גם כן נמשיך את המנהג שלנו, וודאי שהיום יש אולי זיכוי רבים יותר, יש הרבה כאלה שיבואו וישמעו גם כן ויתאספו אלינו בהזכרה הזו, בלימוד שבאמת לא מפורסמת כל כך, ואולי מן השעמים גם כן שקצת תתפרסם ההזכרה הזו של נופלי קו החרמון שנפלו היום הזה, דיינו בקו וו תשרי, נפלו בקרב הגדול הזה בחרמון. ואם כל שנה אנחנו עושים, כמו שאמרתי, שם בחרמון בנבעתי, בזמן זו אני מנצל את הבמה של להודות למשפחת בראל, דוד בראל, רחל בראל, ואנחנו מתפללים על דוד בעזר השם שיחזור לתנו הראשון, שהשם שלו רפואה שלמה, שמארחים אותנו מדי שנה בשנה, ואנחנו עושים את ההזכרה שם, ואחר כך מגיעים אצלם. והשנה, כמו שאמרתי, זה בפייסבוק, ונקווה שבאמת ישמעו מה שיותר את ההזכרה הזו. וכמו שאמרתי, מקווים שנחזור אל המקום, אל ההר, אל המקום הזה המיוחד שכתוב עליו כי טל חרמון שיורד על ארץ ציון, כי שם ציווה אדוני את הברכה חיים עד העולם. אז בא להר הזה כתוב הברכה, הטל, תללים, זה הטל שיורד, ודאי זה תללי ברכה שיורדים מחרמון, שהמקום המיוחד הזה שהחכמים ודוד המלך הראשון שציין את המקום המיוחד הזה כי טל חרמון שיורד על ארץ ציון, מכאן החיבור. אבל שם זה הברכה, שם מתחילה מקור בשורש הברכה. והחיילים שלנו מסרו את נפשם, מסרו את נפשם, מסרות נפש גדולה וקידוש השם גדול בכל המלחמת הזו, במלחמת יום הכיפורים, ובמיוחד ביום הזה שנפלו בקרב במסירות נפש עבור כל עם ישראל. לפני ש נתעורר ונתבונן קצת גם על הרוגי מלכות, לפני כן רציתי קודם כל שנעשה את הסדר של גם התפילה, זאת אומרת התהילים וגם ההזכרה, ואחר כך נו בעת השם נאמר דברי תורה לעילוי נשמתם של הצדיקים הרוגי מלכות, אלו שמסרו את נפשם ואת החיים שלהם. ובוודאי ש המשפחות השכולות שאיבדו את יקיריהם, ודאי שהיום הזה הם צריכים, מצד אחד יש צער גדול, אבל מצד שני שיש להם חלק בנחלה, שיש להם נשמה אחת במשפחה שלהם, קרוב אחד במשפחה שלהם, שוודאי שיש לו חלק גדול בתיקון של האומה הישראלית, בתיקון של עם ישראל, ובשלמות של העם, בשלמות של הארץ, בשלמות של האומה, בשלמות של התורה אפילו, בשלמות של כל ההוויה הזו של עם ישראל. ואם כן, המצווה גדולה שבאמת ההזכרה הזו תתפרסם, ושכל שנה אני מקווה בכל הארץ לעשות את הקו הבטישרי, לזכור את אלו ששמרו על השער, השער הצפוני, שער הצפוני של הארץ הזו, ושמרו עליה ומסרו את נפשם עליה. אז ודאי שחוץ מהשמירה ומסירות נפש הזו, שוודאי שהמקור הזה שהוא החרמון הוא שורש גדול מאוד, שלא יודע אם באמת ביררנו אותו מספיק להבין את המקור הזה המיוחד, דהיינו המקום והמקור הזה המיוחד בארץ ישראל, שהוא צופה פני דמשק, שהוא הצופה, שהוא רואה את דמשק מכיתל חרמון, כי כאן
כאן צופים ורואים את דמשק, וודאי שכל המקום הזה, השער הזה, הוא לא רק מקום סטרטגי, כן, בשביל לשמור על הארץ והאומה, אלא ודאי שיש כאן עניין הרבה יותר גדול, והוא להמשיך את הכוח הנצחי של עם ישראל. כי שם ציווה אדם את הברכה. כאן זה באמת השורש המיוחד, הלובן כידוע המיוחד, שהוא הרומז לכתר, הראש, הכתר של הארץ הזאת, הכתר של העם הזה. אז לפני שנתעורר יותר, כדי להבין בעצם את המסירות נפש הזו, ואלו אני רוצה קודם כל לברך את המארגנים, במיוחד את דוד צרפתי, שבאמת הוא, שהוא הציל אותו ודאי מנס גדול ומתופת וראה את המתים לפניו, ולפעמים הוא יכול לשאול את עצמו באמת למה הוא נמצא עוד בעולם הזה, אבל לפחות אם הוא נמצא כאן, אז הוא לקח את היוזמה הזאת להמשיך ולהודיע ולפרסם את מה שקרה באותה לילה של ליל כ"ו תשרי, ושזה באמת המפתח של גאולת עם ישראל והשלמות של עם ישראל והשלמות של ארץ ישראל, ובמיוחד מה שהיה באמת הסיום הזה של המלחמה, אפשר להגיד, וההתחלה של דף חדש בארץ הזאת או בעם הזה. לפני שאני אתחיל, רוצה גם כן לברך את כל המארגנים והמשפחות שבאמת ששומעות עכשיו את ההזכרה ואת הלימוד לנשמתם של הנופלי קרב החרמון, וגם לאשר בראל שבאמת הוא עושה הרבה וזיכה אותי והכניס אותי גם כן למסלול שלכם, לקחת חלק בתיקון הגדול הזה של לעורר את ודאי את הנשמות הזה שנפלו היום, שהיום הזה ודאי שגם הם נמצאים למעלה ומסתכלים עלינו, מסתכלים על העם הזה, ואיך עברנו כל כך שלבים במלחמת יום הכיפורים עד היום הזה, אבל ודאי שלא הגענו לסוף של הדרך, אבל כבר הם ראו את הסוף שלהם בבחינה מסוימת, את הסוף הדרך שלהם, אבל תחילת הדרך שלנו לא הייתה יכולה להיות במצב שנמצא היום. אני לא מדבר עוד פעם על עניין של הביטחון ועניין של אלא עניין הפנימי של הגאולה של עם ישראל, להיות בארץ הזו עם השער הגדול הזה שנקרא באמת טל חרמון שיורד על הרי ציון. נתחיל עכשיו בסדר דשמיה את התפילה, דהיינו את הסדר של יום הזיכרון, כמו שמובא בסידורים המיוחדים של הצבא, ואחר כך נזכיר את כל השמות שנפלו בקרב הזה של הרחמון בעזר השם. והיא נועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כאן עלינו, מעשה ידינו כאן עלינו, ומעשה ידינו כאן עלינו, והיא נועם אדוני אלוהינו עלינו, ומעשה ידינו כאן עלינו, מעשה ידינו כאן ענהו. למנצח המזמור לדוד, השמיים מספרים כבוד אל, ומעשה ידם מגיד הרקיע, יום ליום יביע אומר, ולילה לילה יחב את דעתן אומר, ואין דברים, בנשמע קולם בכל הארץ יצא קבעם, ובקצה תבל מלהם, לשמש שם אוהל בהם, והוא כחתן יוצא מחופתו, יסיס גיבו לרוץ אורך, מקצה השמיים מוצאו, ותקופתו על קצותם, ואין הסתה מחמתו, תורת אדוני תמימה משיבת נפש, עדות אדוני למען מחכימת פתי, פיקודי אדוני שם משמח לב, מצוות אדוני ברא מאירת עיניים, עירת אדוני תאורה עומדת לעד, משפטי אדוני אמת צדקו יחדיו, הנחמדים זם מפזר ומתוקים מדבש ונופת צופים, גם עבדך ניזהר בהם בשומרם עקב רב, שגיאות מי יבין מי נסתרות נקני, גם מזדים עסוך עבדך אל ימשלו בי אז אתם, וניקטי מפשע רב יהיו לרצון עם ריפי,
וגואלי בפניך אדוני צורי וגואלי. והנה רב אדם לא עלינו מה זה מקונה עלינו, מה זה נקונה עלינו, מה זה עדינו, קונה לו, והנה עלינו מה זה קונה עלינו, מה זה עדינו, קונה לו. אין מלא רחמים שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה תעת כנפי השכינה, במעלות קדושים תיאורים וגיבורים כזוהר הרקיעה, מזהירים נשמות הקדושים שננחמו בכל מערכות ישראל, במחתרת בצבא הגנה לישראל, ושנפלו מלחמתם ומסרו נפשם על קדושת השם. העם והארץ בעבור שלנו מתפללים לעילוי נשמתם, לכן בעל החכמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים ויצור בצור החיים את נשמתם. אדוני הוא נחלתם וינוחו בשלום על משכבם, ותעמוד לכל ישראל זכותם, ועמדו לגורלם לקץ הימים, ונאמר אמן. המרחם על כל בריותיו, הוא ירחם על נפש, רוח ונשמה של נופלי קרבות החרמון. המרחם על כבודו ונחמן נפש משה של המנוח, יוסף אבוטבול, עודד אוהלי, אברהם אלבז, אלפרד, אקסלר פרדי, פרדי, שלמה בוקי, דוד ביטון, נמרוד בן, דרור בן, הרב יהוב, בן ימין, בן שמעון, רפאל בן ניסים, יגאל בראשי, יוסף ברוך, גבריאל גור אריה, בוריס גינסבור, אמרם דהן, יהושע אביתר, אהרון וייס, משה ויינברג, יוסף ביסבורט, יורם וסרמן, אלברט חורש, שלמה חיגר, יעקב חיים, אליהו חכם, און הפר, רון חקלי, משה טימסטית, נחשון ינאי, כרמיאל, כרמל ישראלי, הרצל כהן, יהושע כהן, אליעזר חלפה, מרדכי לוזיאם, אליהו לוי, עזיז לוי, אוריאל, לרר אוריל, אורי מגלי, דוד מחלוף, חנן מלכה, שבתאי נאון, בנימין נורי, ירמיהו נטל, שאול סגל, יעקב סעדי, דוד סלקטר, אריה סעיד, ראובן עג'יב, שלמה עוזיאל, שמואל, עוזרי רחמים ענב, חגי פונק, שמעון פחימה, מנחם פמלט, אברהם פלדמן, יוסף רשמן, יגאל ניסים פסו, יוסף פצ'ניק, נחמיה פרידקס, משה פרנקל, אברהם פרץ, דוד פרץ, ציון פרץ, הרצל צדיקיאל, צדיקיאן, משה צירויה, ציון קדוש, זנמן, קולס אברהם, קופרשטיין, שלמה קרמר, מאיר עדה, דוב רוזנטל, דן, רונן, יחזקיל רחני, מיכאל רייפר, ידיד שוחט, מנחם שולמן, שי שחם, רובן שטיין, אבי שטיינברג, יצחק שלום, אפיים שניאור, יעקב גונין, שמואל סלע, ברחם הקורתה ורחם הנפש, עוד של, של הגדוד 17, אריות הגונה, אבישי, רפאל, נשמת ביטרמן משה, בן ברק, זוהר, גלנטי משה, גיינשטיין אומר, דרור דוב, וזה אריק, אריה, זיתן, זיתן נועם, חלבים, מעיין, מעוין, מעיין, ירון איתמר, ירקון ישי, לזלי מלך, מלאכי אריה, משולם אברהם, סעדי יצחק, פלטיות שי, שטשקל מיכאל, שמולי, שמולי, יואב, שפירה יאיר, וגם איתן פלונסקי, גלעד ניתן, עזרא פיינשטיין, שמריהו ויניק, שנפטרו לבית עולם הקידוש השם, רוח אדוני תניחנה בגן עדן, דתפטרן למדן הם וכל בני ישראל, שעמם שנפלו בכל מלחמות ישראל. אמר חגו את העולם הנפש שנפלנו בשם רוחה נשמתם, והיא נשמתם בצוריים וצוריים בגן עדן, והתפלו על עם ישראל, ונזכה לגאולה שלמה, ולאחדות עם ישראל, ונזכה לראות בעניין בית קודשנו במהרה בימינו, ובית משיח צדק וכנעי רצון ואין אומר, אמן. ודאי שכל שם בשם שהוזכר כאן
כל אחד זה עולם בפני עצמו, וכל אחד יכול לעשות ודאי עולם בפני עצמו ושרשרת בפני עצמה. אבל מי יודע את דרכי השם? מזה שנבחר לקדש את שמו, ומתי זמנו, מתי צריך לצאת? אין תאריך של פטירה, אין תאריך, אין גיל שאדם שאפשר לקבוע, אלא כל אחד ואחד לפי מה שאדון כל עולמים יודע תלומות, כל אחד באמת בחלק שלו, בתיקון שלו, בנהגת העולם, בדור הזה. אבל בדרך שאלו, וגם השלב הזה של שנקרא מלחמת יום הכיפורים, השלב הזה בהיסטוריה של עם ישראל, הוא ציון דרך שהיה שינוי, שינוי עולמי, שינוי לא רק באומה היהודית, אלא בכל העולם כולו. וההסתכלות שלנו גם על הארץ וגם על הקיום שלנו, הוא גם כן השתנה. שמעתי עם דוד צפתי, אחד המארגנים, כן, ואחד שהיה גם כן בקרב שם, את מה שקרה באותה לילה, עם יגאל פסו, גם שבאמת ודאי שיש, הוא יותר מומחה ויש אחרים יותר מומחים ממני, לספר את מה שהיה, אבל לא זו הנקודה. אני רק רוצה לומר שבמסירות נפש ובפטירת הצדיקים האלה, כמו שנראה מיד, אלו באמת שמתו ונפטרו על קידוש השם ועל קידוש של עם ישראל ועל קדושת הארץ, אז אלה ודאי, ובמיוחד האיש הזה, יגאל פסו, זכרונו לברכה, אז הוא גילה דברים עצומים באותה, נפתחו השמיים, והגם שכבר היה בין המתים, בפינת הגופות היה בין המתים, הוא נמצא כבר שוטט בדם וכו', והספיק לדבר דברים גדולים מאוד, לעורר את המחשבה, לעורר במיוחד מהחיילים שלו, שאחד מהם, כן, שבדל לחיים טובים, זה דוד צפתי, ו... ומה ששמענו שם ודאי שנפתח הרוח בשעה שהגוף מתמוטט, אז הרוח בעצמה היא מתחברת לשורש שלה, לנשמה שתחת כיסא הכבוד, ומגלה את האמת, מגלה את האמת גם על, גם על הקרב עצמו וגם על המקום עצמו וגם על העתיד של עם ישראל. אלו שאלות תחת השלטון של החושים שלהם והגופות שלהם, אז הגיעו הגיעו ומגיעים אל הידיעה של האמת. כמובן ששמענו שם שהתנ"ך, התורה, תורת אמת, וכל הנשמות הגדולות, בשעה שיש המלחמה, יש מלחמה גדולה, זו מלחמת קודש, שוודאי שהמטרה שלנו והיישוב של הארץ הזאת היא לא פשוטה, זה לא כמו כל עם שיש לו את הארץ שלו ולוחם על הארץ שלו. בעם ישראל יש כאן עניין אחר, שעניין של לקבץ את הקדושה, לקבץ את הקדושה של העולם כולו. איך ייראה העולם בסוף הדורות, זה תלוי ביישוב המלא והשלם של עם ישראל והמלחמות, כל המלחמות האלו שהוא עשה. אני רוצה לדבר ברשותכם על לעילוי נשמתם של כל הנשמות האלה שנפלו מסרות נפשם בקרב החרמון, וכל חיילי ישראל שנפטרו, מתו לקדוש השם בצבא ובית המלחמה וגם לא בית המלחמה, שוודאי ברובם אפשר לומר שהם בגדר של הרוגי מלכות. העניין הזה של הרוגי מלכות, אנחנו לא יודעים מה זה הרוגי מלכות, אבל הרוגי מלכות שאלו שמתו עבור המלכות, מלכות השם, מלכות עם ישראל. במדרש, למשלי, כתוב אמר רבי יהושע בן לוי, לא נמשכו 10 הרוגי מלכות, אלא בחטא מכירתו של יוסף. רב אבין אמר, בכל דור ודור עדיין החטא קיים, וגורלם תפיל בתוך כיס אחת יהיה. מה זה אומר? שיש אחריות של כל אחד עבור השני.
העניין הזה של ישראל גוי אחד בארץ, זאת אומרת, האחריות ההדדית, הערבות, שיש, שצריכה להיות בתוך האומה, התעוררה במלחמת יום כיפורים, שכביכול דווקא ביום הקדוש הזה, המקודש לכל האומה כולה, דווקא באותו יום, אז מתעוררת המלחמה הזו, הפרצה הגדולה הזאת, שנוגעת בקודש הקודשים. וגם כל עם ישראל הוא מאוחד ביום הגדול הזה. וכל עניין של הוגי מלכות שמתים עבור הכלל כולו. המלכות זה כנסת ישראל. והשורש של הוגי מלכות הוא בחטא מכירתו של יוסף. כלומר, גם אצלנו יש מצב כזה שאנחנו לא רוצים חלק אחד בתוך האומה הזו. קטגוריה אחת, בן אדם מסוים, לפעמים קבוצה אחת. יוסף היה שונה מכל אחיו. זה לא הזמן עכשיו להתבונן במהותו של יוסף ובדרכו של יוסף, אבל הוא היה שונה. וישנאו אותו על חלומותיו, על דבריו, החזונות שלו, הדרך שלו, איך שהוא רואה את המלכות, אבל גם כן על הדברים שלו, מה שהוא מדבר. זה לא רק הפרצוף, אלא התנהגות, התנהגות שלו שהפריעה. והנה, הוגי מלכות, יש הוגי מלכות, הם מתים כדי לתקן את הפירוד הזה בתוך עם ישראל, את השנאה הזאת, בוא נגיד את המילה, את השנאה הזאת שיש. וגם זו מילה כבדה וקשה מאוד, אבל זו אמת, יש כאן שנאה בתוכנו. ויש הרוגי מלכות כל זמן ש... בכל דור בדור, כל זמן שבאמת לא תיקנו את השנאה הזאת, את האחדות הזאת, את הערבות הזאת. בצד אחד, איך לתקן את זה? יש הרבה שבדי שמרבים, החל מהנשיא של עם ישראל ועוד הרבה אנשים מכל התחומים שמשתדים ועוסקים באחדות, בערבות, באהבת ישראל. אבל כל אחד יש את הדרך שלו. הרוגי מלכות יש את הדרך שלהם. הרוגי מלכות זה בשעה שהם מתים. ויבוא השואל ואומר, איך המת, איך זה שמסר את נפשו, הוא יכול לתקן את האחדות הזאת. ישנה לילה שנה הזאת, הגמרא במסכת פסחים. הגמרא במסכת פסחים בדף נון. אומרת על הרוגי מלכות, ושמעתי שהיו אומרים, הרוגי מלכות, זה רבי עקיבא שמדבר, כן? אין אדם יכול לעמוד במחיצתן. מעניין מהם, זה רבי עקיבא, זה רבי עקיבא ותלמידיו, ולא תלמידיו, סליחה, והרוגי המלכות שמתו, המלכות שאז הייתה של רומי, וכולם עשו את נפשם, וקיבלו את המיטה, ואת המסירות נפש, חז"ל אומרים שאי אפשר לעמוד במחיצה שלהם. כלומר, במקום האמת, אפילו הצדיק, ואדם שעשה כל החיים שלו בעבודת השם, הוא לא יכול לעמוד במחיצה שלהם. הוא לא יכול להתקרב אליהם. הם נמצאים במעלה גדולה מאוד, שאנחנו לא יכולים לשער. האמת, העניין של הרוגי מלכות זה בשלב מסוים, בשעה שאדם עושה את נפשו עבור האומה. עבור הכלל. אז הוא מראה באמת, אני לא מדבר על אדם שמת, גם זה שמפחד, כן, הוא גם כן, הוא נכלל. ובזמן דוד המלך, אז לא היו עוזרים על אלו שמפחדים ללכת למלחמה. אבל עכשיו לא, אלא כל אחד הוא צריך להתעזר ולהיות ולהיות שמח וללבוש עוז וגבורה ועבור ההצלה של קידוש השם, בגלל ש כשעם ישראל נופל חד ושלום, אז גם השכינה נופלת, גם הקדושה נופלת. ואז יש ביזיון כביכול, הנה איפה אלוקיהם. אז המאמינים כמו הישמעאלים או כמו הנוצרים יגידו שכמו עזב אותם, זהו. אבל באמת, כשאנחנו אומרים שעזב אותם, הכוונה שזה טעות, ודאי. שהקדוש ברוך הוא אין סוף, ברוך הוא לא משנה את דעתו.
כי לא אישו והתנחם, הוא לא מתנחם ולא כביכול, הוא מגיד מראשית אחרית, הוא יודע מראש את כל מה שיהיה. אז מה שהיה הכי עניין פה, שהוא לא יודע מה יעשו, וגם עשו ככה, הרי הוא לא מתפעל, הוא לא מתפעל מכל מעשה שלנו. וגם שכל מעשה שלנו הוא נכנס לחשבון שלו, אבל לא כל מעשה גורם, וגם העבירות שלנו, אם חטאתם תפעל בו, כמו שאמר יפעל, המעשים שלנו הם לא תמיד פועלים בו, וגם אם פועלים, פועלים בצורה שאנחנו לא מובנת. שהרי המציאות היא שגם צדיק ורע לו, וגם רשע וטוב לו. כלומר, אין לא לצפות שתהיה הנהגה כביכול של מה שנקרא משפט הישר. מי שמחפש כביכול היושר של המשפט, של הדין, אז הוא רואה דרך רשעים צלחה ואדם שמתנהג, זה לא אומר. אבל הנה במלחמה, אז אין כבר סטיקרים ואין כבר הטאגים שאנחנו אומרים זה רשע וזה צדיק, כל זה נופל. היות שבאמת עוסקים במטרה אחת, שהיא להציל את העם, שהיא להציל את הארץ, אז כאן מתארגן, הוא יותר נכון, כולם משודרגים להבנה ולהשגה אחרת של ההנהגה האלוקית. כלומר, הדעת של התחתונים, הדעת של האומה, הדעת של האנשים הפשוטים, היא מגיעה להבין את הדעת אלוקים, דעת עליון. שעל הרוב באמת אנחנו שואלים בגלל שזה הכל מאורפל, ואז כל הקושות כולם האלה נופלות בשעה שיש שם מלחמה. גם בעת הזו, בשעה שיש מלחמה מסוימת, או בדעות כוזבות, או בבירוש שקיים או לא קיים, אבל כולם באמת מבולבלים דווקא בעת התוהו, בשעה שתוהבו, יש הבירור של הנהגת היחיד. כשדברים הם מסודרים וגם לא מסודרים, תנו שיש הטוב והרע, ואותה שעה שיש הטוב והרע, גן עדן וגהינה, כמו שכותב, כמו שנקרא עכשיו בזוהר, אז באמת קשה מאוד להשיג את האמת, בגלל שמסיים בזה דואליות מסוימת, ויש כיוון גם לזה וכיוון גם לזה, וכל אדם בוחר באמת מה שמתאים לו או נוח לו יותר נכון. והנה, דווקא בעת ששתו, בשעה אז יש כביכול הגילוי של היחיד, שאף אחד לא יודע מה לעשות. וזה גם מה שהיה בזמן המלחמה הזו, ובכל מלחמה. לפעמים יש כאלה מתאמרים להבין ולהנהיג כביכול בצורה כזו שאנחנו נצליח. אבל עם ישראל בכל המלחמות שלו היא גילה באמת שההצלחה שלו לא תלויה ישר במנהיגים שלו. וגם ודאי שגם המנהיגים גם יש להם חלק בהצלחה ובכישלון כמובן. אבל בעם ישראל הוא מתגלה יותר מכל אומה אחרת. כעת יאמר לישראל מה פעל אל. הוא פועל באומה הזו. זה הויטרינה המיוחדת, הגילוי האמיתי של הקדוש ברוך הוא, זה דווקא בהיסטוריה של האומה הזאת, בעם הזה. ומי שרוצה לדעת באמת את אם אפשר לומר, את המהלכים האלה של הדעת העליון, אז יסתכל יסתכל באומה הזה, יסתכל באמת בהנהגתה, יסתכל בדרכה. אבל יותר מכל דבר, בשעה שיש הזמן הזה שנקרא תוהו ובוהו, בזמן שהכל מבולבל ואנחנו נמצאים בעניין של תוהו ובוהו, זאת אומרת שקשה מאוד להחליט בתוהו ובוהו, שמה שתעשה באמת יש חיסרון והצלחה לא בטוחה. דווקא באותו הזמן, אז יש כאן פנייה לרוח העליון, פנייה לדעת העליון. הזוהר אומר, בזוהר שמות, בדברי שנונה עמוד א',
אז מדבר כמעט על, על הזמנים של הרגילים של, ה, של העולם, אז יש שמחה, שמחה מתרציבו, חיים ומוות, דתו ודרה, דגן עדן ודגיינם, וכל אדם בהיפוכה דדה. כלומר, כשנמצאים במצב כזה של זה כנגד זה, כמו שכתוב, עשה אלוקים, יש כאלה שצוחקים ויש כאלה שבוכים. אז גם, ב, ויש זמן ש... כאלה מתרוממים וכאלה יורדים, וכאלה טוב להם וכאלה רע להם. יש שמחה ויש עציבות. באותו הזמן, אז אין הגילוי נעשה כביכול בכל כוחו. דווקא בשעה שכולם נמצאים, כמו כשנמצאים באונייה, באות הסירה שעומדת ליפול, עומדת להתהפך, אז באותו השעה, באותו הזמן, אומר הזוהר, אז מתעורר, כביכול המתעוררת הרוחה אילונה, דהיינו הרוח הזה, הרוחה דסטימה, וכדהבו עלין עשרה דייקו נרוגי מלכות, הרוגים הבו מסיתר אחרה, והשלימו אתר אחרה. אתר אחרת בקדושה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בו. אז הוא מסביר לנו שבשעה שיש הרוגי מלכות, ועשרה, אמת לאו דווקא עשרה, אנחנו קראנו עכשיו יותר מעשרה שמות, אלא עשרה שמורים על עשרה כוחות, עשרה דרכים. עשרה פינות, עשרה זוויות, עשרה פנים של המלכות. בשעה שהם נמסרים, הגוף שלהם נמסר לסטרה, כאילו הוא הכוח של הרע. וכאן זה היה ממש בזמנו הסורים, ומי יודע אם גם לא עכשיו וגם כן. כמו נמסרים כביכול לסטרה אחרה, לכוח הזה האחר שבא לבטל את התקווה, שבא לבטל את האמונה של עם ישראל, אבל הם על ידי מיתתם השלימו עתה דקדושה. הם משלימו, משלימים את המקום, את, ה, את, ה, את השלמות הזאת של הקדושה. וכל הגלה, ואז באותו הזמן הכל מתגלה, והכל מתגלה. קודשא בריך הוא גלה ויתעבד כדקי עוד, ואז הדברים נעשים כמו שצריך. דווקא באותו הזמן ש... שאי אפשר לתפוס, הרי גם מצד שני, האויבים או האלו שלוחמים, הם לא בטוחים ש... שמצליחים. הם גם עומדים למות. זה מסך לדעת, ובאמת זה יהיה בסוף. מי שחשב באמת להצליח, הוא נפל. ומי שחשב שזהו, נאבד הכל, אז הוא מלא תקווה באמת ש... שכן, הוא פורץ גדר. דהיינו, יש השליטה של הקדושה. ואני רוצה לומר, באמת מה ששמעתי, שזה מה שהיה, גם כן, הייתה פרצה אחת והתגלתה הקדושה ברוב כוחה, דווקא ממקור ש, שלא היה, אף אחד לא ציפה, שזכרונו לברכה, יגאל פסו, אבל אני חושב שגם היו דברים גם כן במקביל שקרו, שידועים או לא ידועים, אבל מה שאנחנו אומרים כאן, לפי הזוהר, שבשעה שיש שם מסירות נפש ומתים וממשיכים, במיוחד הצדיק הזה שנפל וכולם צדיקים, אז התגלתה באמת רוח של קדושה. רוח שלא פועלת לפי החושים, מה שרואים המתים והדם וכו', אלא את העתיד, את הקדימה. ואת הקדימה הזה באמת, את ההסתכלות הרחוקה הזו, היא באה ממקור אחד שהוא האינסוף ברוך הוא, שהוא נצח ישראל לא ישקר. כדי להבין את הזוהר הזה, אז חשבתי להוסיף עוד את מה שכתב הגר"א בתיקוני זוהר וגם ברמח"ל בקמת השם סבאות. ונסיים בזה. הגר"א בפירוש שלו בתיקוני זוהר, בתיקון כף, קפה, כותב שכל העשרה הרוגי מלכות הם בבחינת המשיח בנוסף דסביל, משהו נוסף
הוא לפי הדור, אם יכולים לקבל, ולפי התרועה, ככה הוא מביא את התיקונים, על חבלי משיח. מה אומר כאן ההגרא? שכל דבריו סתומים, שכל הרוגי מלכות האלה, הם בגדר של משיח בן יוסף. משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. משיח בן דוד, משיח בן יוסף זה המשיחות. זה הגאולה עצמה, דהיינו כל ההכנה של הגאולה, הכשרה של הגאולה. הכשרה של להרים את קרננו, אבל הקרן, קרן דוד. דוד, משיח בן דוד, הוא מורה כבר על המצב שיש השלטון של הקדושה בעולם, של הרוח הקודש. מתברר את התכלית, לא רק של עם ישראל, אלא של כל העולם כולו. אבל מי מכשיר את המלכות הזו, בבית המקדש, בירושלים, מי מכשיר אותה? זה משיח בן יוסף, או מה שנקרא משיחין, שהם כולם בבחינת הניצוץ הזה של משיח בן יוסף. דווקא הוא זה ששנאו אותו, זה שבאמת דחקו אותו, זה שהוא יורד למצרים, למקום הצער והצורר. כל הרוגי מלכות, כאן אנחנו מבינים שזה לא, כשאומרים באים לתקן את משיח בן יוסף, את יוסף הצדיק שנמכר, בעצם הם בעצמם ניצוץ של יוסף הזה. הם בעצמם, הם בעצמם הכוח, הרוח הזו הגואלת, המכשירה את העם להתקדם למודעות חדשה, שהעולם הוא לא פועל לפי הכוח, אלא יש כאן רוח אחרת, רוח של ישראל סבא, רוח של קדושה שהיא באמת המהפכת את כל היגון לשמחה, אבל שמביאה את השלום האמיתי, לא השלום של כאילו בדרך הסכמה ותן לי ותן לך, אלא ממש כשכל אחד מבין את מקומו ואת החלק שלו בתיקון. גם הארי הקדוש בשער הגלגולים אומר שרבי שמעון בר יוחאי כשקיבץ את העשרה צדיקים, העשרה חברים שלו, כדי לגלות להם את הסוד של הנהגה, כותב הארי בהקדמה קבע בשער הגלגולים, הנה רשב"י היה בחינת היסוד עצמו, שמנו יצאו אותם עשרה טיפים, דהיינו הוא בעצם בסוד יוסף, ועשרה טיפים האלה דהיינו עשרה ניצוצות, ולכן הוא צריך ללמד עם תורה, הוא תקן עם בעשרה גבורות, והם התיקון של עשרה הרוגי מלכות. כלומר שכולם צריכים לקבל רבי אחד, ולא מצאים להם רבי מיוחד, שילמד אותם אל הרבי שמעון בר יוחאי, כלומר שאף אחד, הם לא קיבלו מיוסף את הדרך שלו. כאילו רשב"י, הוא חוזר, אומר הארי, בתיקון הזה של לקבץ את העשרה האלה, אז הוא בחינת היסוד, וכולם מתקבצים לקבל את התורה ואת ההבנה הזו של הדעת העליון. אבל על ה... כלל, באמת בדרך כלל אנחנו רואים שבאמת אנחנו לא לומדים מחכם או אפילו מנביא כמה נביאים היו לעם ישראל, המון נביאים, לא רק ממחת נביאים כמו שמוזכר, ממחת נביאים וזיין נביאות, שבע נביאות, אלא הרבה הרבה יותר היו נביאים ובעלי רוח הקודש ולא שמענו להם. כמו שהרמח"ל כותב את התבונות, מה שאדם לא רוצה לקבל בדרך האמונה, אז יקבל אותו בדרך הניסוי והטעה, יקבל אותו בדרך המאורעות של הזמן. כלומר שהזמן בעצמו הוא יביא אותנו למה שלא רצינו, כמו שאדם הראשון לא רצה, מה שלא רצה לקבל בדרך האמונה ביום שהוא נברא, דיינו בערב שבת, אז הוא קיבל, יקבל את זה בסוף הזמן. זה רק עניין של זמן. כלומר, יש הלימוד בדרך החוכמה, בדרך הגילוי, כמו אצל בזוהר הקדוש, וזהו הגילוי של הקדושה,
ויש הגילוי של הקדושה עדיינו של האמת. למה היא הקדושה? לבדי אמת. הקדושה זה, בעצם זה החותם של העליון בתחתון. זה החיבור של העליון עם התחתון. החיבור של הנבראים עם העליונים. זה עניין של קדושה, זה החיבור הזה. החול זה החיבור של, עם העולם הזה בלבד. בשעה שאדם מחבר את ה... מקרב את החומר, מקרב את עצמו, את המחשבה שלו. אבל איך אדם מקרב? צריך לקבל. בעת המלחמה אין זמן לזה לקבל או לא לקבל, אלא אתה מתפעל ממה שקורה. היות שהחומר מתבטל, או גם אם הוא נמצא, אין לו ערך גדול. ואז דווקא בקינת השם צבאות, שהרמח"ל מדבר בספר הזה, במלחמות השם, בכל המלחמות של ישראל, ובדרך הזו המיוחדת, שיש מה שנקרא הרוגי מלכות. אז הרמח"ל מסביר בעצם שהרוגי מלכות הם העניין ההתלבשות הזה. ההתלבשות, איזה התלבשות? מצד אחד, שהגוף מתלבש בתוך הסתרה אחרדנו, בחושך הכי גדול שיכול להיות. ומצד שני, הנשמה מתחברת אל הצד הזה של הקדושה. וזה מה שאמר הזוהר. הזוהר אומר, הגוף נמסר לסתרה אחרה, ומצד שני, נשתם האתר דקדושה. כלומר, האתר דקדושה שהיה סגור, הוא נפתח פתאום, היות ש... הגופות נקראות. הגוף של עם ישראל זה גוף לא רק בעניין שלה שקיבל את הקדושה הזאת של הברית מילה, אלא שכמה וכמה שנים, אלפי שנים, שאנחנו משתדלים, שעם ישראל משתדל בכל פינות העולם כדי לקיים את האומה הזאת בדרך שאנחנו רוצים להתחבא בדרך חופה וקידושין ובין ישראל ובנות ישראל, וגם שיש גרים שבאים לעם ישראל ומקבלים עליהם את העול מלכות שמיים של עם ישראל, את הכניסה הזו של האמונה של אברהם אבינו כדת משה וישראל, ואז ודאי שממשיכים את אותה קדושה גם בגופות. אבל בשעה שהגופות האלה מתים, לא מתים במחלה או מתים בזקנה, אלא מתים במסירות נפש. אז אותם גופות יש בהם צד של קדושה. עשית אחלה, היא רוצה דווקא את אותם הגופות האלה. זה לא כל כך מובן. מה שכן מובן, שבאמת שהבני אדם האלה שמתו, זה לא כמו שאלו שמתו גם כבזמן השואה. הם מתו רק בגלל ששייכים לעם ישראל. אותו דבר, גם פה, אלו שמתו בגלל שייכים לעם ישראל, שייכים לצבא הזה של ישראל. ומתו רק בגלל שנמצאים כאן, לא משום סיבה אחרת. אם היו מתערבבים בגויים, מתבולים באומות העולם, אז היה קורה להם כמו מה שקורה לכולם. אבל כאן זה רק למטרה אחת. הם נמצאים, ומתי יכול להיות שמעל המודע שלהם, שרצו או לא רצו להיות כאן. אבל הם נמצאו כאן באותו הזמן, באותו הדור, באותה המלחמה, בגלל שהנשמה שלהם, הגוף שלהם, היה המתאים והראוי באותו הדור, לגלות את הייחוד העליון, לגלות את אותה קדושה שמדברים עליה. הכפנים, הרמח"ל בקינת השם צבאות, אומר, ואני צריך להודיע לך סודות גדולים מאוד בעניין הזה של יוסף ומכירתו והרוגי מלכות. ואבן מאוד. ורמחה במהלך ארוך מאוד מאדם הראשון, הוא מסביר את כל ההיסטוריה של עם ישראל, בחלק גדול של עם ישראל, עד הרוגי מלכות, עד רבי עקיבא. הוא מסביר בעצם שמה אנחנו מוכרים? אנחנו מוכרים כביכול את החיצוניות, את ה... אני מדבר באחים של יוסף. יש צד אחד
שהוא דומה לאומות העולם, וזה נקרא כי כמוך כפרו. זה המלבוש, בעצם זה הגוף שלנו, זה הרצונות כביכול, או החישוקים או התאוות של אותם הגוף, את הרצונות האלה. ראו ביוסף דמיון של אומות העולם, דמיון של עשיו, משהו שדומה כביכול לאומות העולם. וזה כל האידיאלים, כל מיני אידיאליזם, כן, שיש לאומות העולם, ששייכים גם כן למושג של הלאומיות. זה מה שאמרו ליוסף, או יהודה אמר ליוסף, כי כמוך כפרו. אתה דומה למצרים בעצם, אתה דומה לפרו, אתה דומה להנהגה הזו החיצונית של הכבוד, של הכסף, של הצבא, ושל המלכות הזו החיצונית. מעלימים עלו בשדה, זה יוסף מכלכל את כולם, זה הכלכלה. והכלכלה אצל הרוב של העולם היא שמעמידה את הכל או מפילה את הכל. אז היסוד הזה, יוסף, להסתכל עליו, רק הוא המכלכל את הכל, דיינו הוא השליט והוא המכלכל, דיינו הוא מביא את הלחם בזמן הרעב, בחוכמה שלו, זה טעות לחשוב את זה. אולי בבנים שלו, אנחנו יודעים שהיה 10 שבטים הלכו עם הצאצאים של יוסף, עם אפרים, שכולם באמת עסקו יותר בכלכלה, בצבא וכו'. אז אנחנו מוכרים את זה, לא רוצים את החלק הזה. אבל הנה, אם יהודה נפרד מן החלק הזה, שנכון שדומה לאומות העולם, אז באמת עבדנו, אנחנו לא יכולים להתקיים. שבט יהודה בדוחק ובצער, גם דוד המלך הוא לא היה ככה, הוא גם חיבר את החיצוניות, את הפנימיות. זאת אומרת, אמר לך מסביר, וקינת השם צבאות, שכבר מאדם הראשון היה עץ החיים ועץ הדעת, פנימיות וחיצוניות. רוח ונפש, דהיינו החומר והרוח. ודאי שגם מן האומות העולם, כולם מדברים על החיבור הזה, הקיום, האידאל האמיתי הוא החיבור. אבל תכלס, הפוליטיקה בכל מקום בעולם, היא באמת נותנת את החשיבות, ואי אפשר אחרת, כן? חשיבות לחומר, לגוף. במלחמה, גם המנהיגים משתנים, גם עם הטעויות שלהם כמובן, אבל המחשבות שלהם בזמן המלחמה, אז כבר לא חושבים על כלכלה ולא חושבים כמו שצריך לחשוב על כלכלה בזמן של שלום, אפילו מדומה, כן? אבל בזמן המלחמה, אז כבר הדעת של התחתונים, הדעת של המנהיגים, היא משתנה. משדרגים את עצמם למקום אחר, שלא מודע, שאפילו בלי ידיעה שלהם, בלי מודעות שלהם. גם עם ישראל, אם לא היה רב, לא היו מקבלים את יוסף. לא היו יורדים עם מצרים כדי לראות את אותו המקום שיודע לארגן את הכוחות הטבעיים, את הכוחות של החומר. ודווקא שם, אז הוא צריך ללבן את הסוגיה הזו של התיקון של מה שנקרא הפוליטיקה, שהיא בעצם העניין של העסקים שלה, של העם, העסקים של העיסוקים והעסקים של האומה, הדברים שבגדר של חומר. הרוגי מלכות, הם כולם בגדר הזה של יוסף, בגלל שיוסף יש לו את הדבר המיוחד הזה, שהוא בעצם החיבור של עץ חיים ועץ הדעת. עץ חיים ועץ הדעת זה הנצחיות, עץ חיים זה נצחיות, זה הדעת העליון והדעת התחתון. הדעת התחתון פעלת מתנהגת מן הכוח, מן הנשק, מן הכלכלה. וזה אויבינו שגם שרצו, אז חשבו שבאמת יש להם כל הכוחות בשביל למחוק אותנו. צריך לדעת את זה,
שגם יתגברו בחומר, בכוח. אבל מי שמאמין באמת ש, שהכל מתפעל אך ורק מן הכוח וכו', אז הוא כנראה שלא בירר את, את התכלית של המלחמה. בלי להיכנס לזה, הרוגי מלכות הם מבינים בעצם בזמן שחשבו שכן על ידי הכוח שלנו ונוכל להצליח. משתי הצדדים. אלא בשלב מסוים, ואני חושב, זה מה ששמעתי מדוד צפתי על יגאל פסו, אז מתגלה באמת פתח אחר, שער אחר, שגם אנשים כביכול פשוטים, פשוטים הכוונה, פשוטים בדעת, בדעת של הקדושה, בזה אני מדבר. פתאום נפתח להם שער ורואים ש... באומה הזאת הקדוש ברוך הוא הנצח ישראל, דהיינו הקדוש האלוקית, רוצה להתגלות. וגם שבאמת לא בירכנו על המוגמר ולא סיימנו, אבל בכל זאת יש לנו שער, שער חזק מאוד, ובדרך נס לא מחזירים, לא החזרנו אותו היום, אין מושג כזה ואף אחד לא חושב, רק הוא גילה לך באמת בכל מה שעושים, ואז הוא אסורים בזמנים אחרים יותר כיפורים, שאין מה להחזיר, אבל בכל זאת חשבו, כן, להחזיר כמה פעמים. ויגאל פסו הזה אמר עליו השלום, הוא אמר שלא להחזיר ולא נחזיר את זה. וגם יהיו בקשות מאמריקה כמו שהיה אז. על כל פנים, נסיים, שהרוגי המלכות, הם מגלים את המלכות. מה זה מלכות? מלכות זה הזיווג, מלכות זה החיבור. החיבור של הקדושה דווקא עם האומה הזאת. למה קשה להגיד הקדושה עם החומר? למה זה כאילו זה שתי דברים שהם נגדיים, שבאמת סותרים זה את זה, קדושה וחומר, רוח וחומר. ודאי שהרבה ניסו לעשות את החיבור הזה ומנסים להבין את החיבור הזה, אבל החיבור הזה מתגלה בעם הזה, בעם הקדוש, בעם שהיה בהר סיני. התקדשנו, כמו שאישה מתקדשת לבעלה, התקדשנו בחיבור הזה, בתורה הזו שהוא נתן לנו. והארץ הזאת, היא גם כן מקדשת אותנו, מרוממת אותנו. והגם שבאמת, בשביל הרבה, קשה מאוד לראות את זה, שרוצים באמת לישראל ככל העמים, כאילו הלאומיות שלנו היא כמו הלאומיות של אחרים. לא. הלאומיות שלנו כמו האחדות שלנו, היא צריכה להיות, כמו שאמרנו בהתחלה, בגדר של העריבות, בגלל שהתיקון של השנאה הזאת של האחים, של יוסף ויוסף, הייתה לשם שמיים. כשאני אומר לשם שמיים, עבוד, כלומר חשבו שבאמת אי אפשר איתו. הרבה נשים גם כן, גם היום חושבים שאי אפשר עם החלק הזה, אי אפשר עם הקבוצה הזאת, הם לא יבינו הפעם. כלומר שבשעה שהוצאנו אותם מן הכלל, אז הוצאנו, שברנו את המלכות של השם. העניין של הערבות, זה לא רק כביכול, והאחדות היא לא רק לטובת הכלל. הרי יש הרבה גם מן הגויים וגם מן המשכילים וההומניסטים שידברו על האחדות. אבל ידברו כביכול שיש טובה לכולם בזה שיש אחדות. והאחדות שרוצים ההומניסטים האלה זה הגלובליזציה. זה לאחד בכוח את כולם. גם בסין יש אחדות מסוימת, מי שלא עשה נכון, תרים לו את הראש. וגם באסלאם הרדיקלי, גם כן יש אחדות מסוימת. למה אם אתה לא מסכים, אז חותרים לך את הראש. לא, כאן צריך לבוא בדרך אחרת, בדרך הסכמה, כמו שהיה בפורים, בעם ישראל. וגם בפורים באמת לא הגענו להדר קיבלוע, באחדות ובשמחה של להודים, הייתה אורה ושמחה.
ורק על ידי שהשנאה הגדולה הזאת שהייתה לעמלק, להמן הרשע. סיימנו, לא צריך לחכות למלחמה, לא צריך לחכות למצבים קשים שתתאגד האומה בלית ברירה, שזה כמו בגדר של כפה עליהם כגיגית, וגם שהתפלו אחד על השני בזמן המלחמה וכו', אבל פי שאינו לשמע, צריך כבר עכשיו להתבונן באמת במה השם אלוקנו דורש מאיתנו. כל כך אנחנו שונים, פנים שונים, דעות שונות זו מזו. אנחנו צריכים להבין באמת, גם אם לא מבינים, שיש צורך בכל החלקים האלה, כמו שיש צורך בכל חלקי הגוף. וגם אם תיקח חלק של גוף פנימי, חלק אחר, תראה באמת מרחק כל כך גדול, ואין התלות זו בזו. בכל זאת, כל החלקים כולם צריכים. אם נראה את עצמנו כמו גוף אחד, כמו איש אחד, אבל לא בדרך כפייה, אלא בדרך רצון שאנחנו לא חשבנו להיות כאן. מי חשב לפני 200 שנה? אולי פחות מ-200 שנה, 100 שנה, מי חשב שנהיה עכשיו בירושלים וכל אחד יושב ושומעים כביכול על נופלי קרב החרמון. יהי רצון באמת שאלו שמתו מסרו את נפשם ביום הקדוש הזה של במלחמת יום הכיפורים בקו וב בתשרי שנפלו היום, שלא תהיה ביעתם מקרה בסתם בלי תועלת רק לזמנם, או באמת לקחו חלק בהצלה של עם ישראל ובהצלה של הארץ. זה הרבה יותר בהצלה של הנצחיות של עם ישראל, בהצלה של קדושת עם ישראל. ככה צריך לראות באמת את החרמון. החרמון הוא לא רק שער של הצפוני שמגן, מצפון תיפתח הרעה באותו מקום שכל הכוחות הקליפה והשנאה רוצים לעורר את היישוב שלנו, אלא זה הרבה יותר. זה מלחמה עם הכוחות האלה, עם הדעות הכוזבות שרוצים להפוך את העם הזה לכל האומות, ישראל ככל העמים. לא, אנחנו לא ככל העמים, צריכים לגלות את זה מצד האהבה והאחדות שיש בכל האומה. וגם אם לא הולכים בדרך שלנו, וגם אם לא הולכים בדעות שלי ובדרך שלי, אלא הם כולם משלימים את הכבוד העליון, ואנחנו לא יודעים דרך מי הוא מגלה את הקדושה הזאת. והנה ביום הזה, במלחמת הזו, הרבה חיילים, הרבה אנשים שהיו קורבן ציבור, קורבן של העם, אבל מי שגילה את זה יותר בדיבור, זה אותו יגאל שוודאי שיש לו שורש לגאולה באותו המקום, כי תל חרמון שעורד הרי ציון, כי שם ציבנו את הברכה, כי שם ציבה אדוני את השפע הזה, את הרוח הזו. פעם התגלה לנו, כמו שאומר הרמח"ל במאמר הגאולה, שנשיר שירה חדשה, שיר חדש. השיר הזה, כמו שהיה שיר באזינו, שהשמיים הוא השיר של שירת הים בקריאת ים סוף, אז נשיר את השיר הגאולה בהר החרמון הזה, שיתגלה הרוח הקודש על כל העם, ואז נבין באמת כל אחד וחלקו בגאולת השם, בגאולת כנסת ישראל, בגאולת הקדושה, בגאולה של הנצחיות של הרוח בעולם הזה על החומר. עד כאן, ברוך לעולם הזה. יהיה זכרם ברוך של כל נופלי הקרב, ונתבשר בשורות טובות ונתעורר באמת לגאולה השלמה. וגם בעת הזאת השם דורש מכל אחד ואחד את האחדות הזאת, את האהבה הזאת, וגם כמו שאמרתי שכל אחד הולך לפי דרכו. אנחנו מקווים באמת שהמטרה תהיה עליונה, המטרה היא לא רק להינצל אלא להציל את השוק, להציל את הזיכרון הזה שאנחנו ממשיכים מהר סיני, אנוכי אדוני אלוהיך, שהעם הזה, אתם עדיי, באים לגלות את העדות הזאת שאנחנו מעידים
על היחיד, לא רק בבריאה, אחד שהוא ברא את העולם, את כל נבראים כולם, אלא ששולט על כל המאורעות של, של הזמן. זה ייחודיות של ישראל. דהיינו את השלטון של היחיד, האדון ברוך הוא, שהוא שליט על כל, ששליט על כל המאורעות של הזמן. לילה טוב, ויהי נשמתם צורה בצורה חיים בגן עדן, ויהיה זכרם שכל נופלי הקרבות החרמון יהיה ברוך אמן כלי רצון. כל טוב לכם ולילה טוב.